שים פיירסק, שים. בוא איתי. אני איתך. לא לפחד. הצילו. לא טוב. מי הרג אותך? אני אזיין אותו. שלושה דר, תראה. נכון. נתתי לו הכל. אני מטורף! אני אשכרה מטורף! אני לא יודע מה עשיתי! כמה דברים אחי, אני הפכתי לפרו! לא יודע מנהרי. חסמתי את השאטר, עשיתי לו את כל... וואו! קפה! אתה ביצים שלי, קפה! הכירו גם אתה! טוב, מקרי וואן! אני אצלם בספאון מרביץ לכולם. אני עדיין לא מבין למה זה עובד. אני לא. מה אתה עושה? למה זה עובד? שתלך ומרביץ. זוהר, שאלה. כן. כמה חברים אני והרול טנק באוברוואץ'? כמה חברים אני והרול טנק באוברוואץ'? אני משחק טנק? לא חברים. לא חברים לא בכלל, חברים. נכון? נכון.